יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה באנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. שלום, אני גילי מארגון אמנסטי אינטרנשיונל. אמנסטי זה ארגון זכויות אדם בינלאומי שמתעסק בקמפיינים, אקטיביזם, מחקר וחינוך לזכויות אדם. היום אני כאן כדי להזמין אתכם לאירוע שלנו שנקרא זכויות בקפה. זכויות בקפה זה אירוע חודשי שבו אנחנו מכינים איזושהי הרצאה, נושא לדיון מצב זכויות אדם בינלאומי כלשהו, ואחר כך פותחים את הבמה לדיון לשאלות ותשובות. השבוע אנחנו נתמקד בקניה, הדמוקרטיה האפריקאית המצליחה, חזון של שאר מדינות אפריקה לפיתוח בר קיימה והצלחה ויציבות ממשלתית, שבעצם בבחירות של 2007, דצמבר 2007, במשך כמה ימים פשוט התפרקה לזמן מוגבל. סביב הבחירות האלה פרצו המון מקרים של אלימות, שתחילה הייתה על רקע פוליטי ולאט לאט התפתחה להיות על רקע אתני יותר. אנחנו נארח את שגריר ישראל לקניה לשעבר, מר עמנואל סרי. אז אתם מוזמנים לבוא, לשמוע, לדון, וכמובן להצטרף אלינו. אנחנו מחכים לכם בקפה לבונטין 7, 6:30, יום רביעי. שלום, שמי תמי כהן, אני חברה בארגון מחסום ווטש. מחסום ווטש בעצם נוסד על מנת לדווח מה קורה במחסומים ולכתוב דוחות על כך, וביחד עם זה להיות מחאה לעניין הכיבוש. עמידתנו שם היא המחאה שלנו כנגד הכיבוש. אותי מביאה אי הצדק, העוולות והפחד מפני מה שקורה לחברה שלנו. פותחת את הערב חברתנו רעיה, לאחריו סרטון מהפלמח למחסומים שבו אני נמצאת, לאחריו פרופסור זאב שטרנל על דמוקרטיה וזכויות אדם, ולבסוף, שזה פסגת הערב, הוא הסרט של נטע עפרוני שעשתה אותו במשך 6 שנים על ההתפתחות במחסום קלנדיה. שלום, אני אדר נמיר מהאגודה לזכויות האזרח בישראל. האגודה לזכויות האזרח היא ארגון זכויות האדם הוותיק ביותר בישראל. יש לנו 3 סניפים בתל אביב, בחיפה ובירושלים, ואנו פועלים לקידום כל קשת זכויות האדם באזורנו. אנו חוגגים בקרוב בשבוע הבא את יום זכויות, את שבוע זכויות האדם הבינלאומי, לרגל 60 שנה להכרזת האומות בדבר באי העולם. חשוב היה לנו להגיע לרמלה, להגיע אל השטח, להגיע לקהילות שפחות יכולות להגיע לערים המרכזיות ולהגיע בעצם לציבור עצמו, ולכן אנחנו ממקדים חלק מהאירועים במתנסים, ברחובות. בשביל דצמבר, יום ראשון, נקיים 2 דוכני זכויות משעה 1 עד שעה 5, גם בשוק וגם בקניון, למתן מידע לציבור על זכויות, וגם אנשים יוכלו לבוא ולהתלונן על הפרת זכויות אדם שלהם וננסה לראות איך אפשר לסייע להם. באותו ערב יתקיים כנס גדול של האגודה, בו האגודה תעניק את עוד זכויות האדם על שם אמיל גרינצווייג. יהיו הופעות היפ-הופ, מירה עווד, ידבר נשיא האגודה סמי מיכאל, סופר סמי מיכאל. אני מציעה להתעדכן באתר האגודה לזכויות האזרח, או פשוט תקלידו במנוע חיפוש האגודה לזכויות האזרח ותגיעו אלינו.